הנה זה מתחיל. כבר גדלת, הגעת לגיל 13 שנים, וכמה אנחנו אותך אוהבים. אתה נולדת לרגע הזה, וסוף סוף זה קורה. זה קורה. זהו מתבגרים, כן. עכשיו אתה בצד של הגדולים, ושם אתה מדהים. אחריות זה חלק מהחיים. אתה נולדת לרגע הזה, וסוף סוף זה קורה. השמיים נפתחים, כולנו חוגגים. כנראה שזה רק טבעי, בשבילך הכל אפשרי. כן, הכל אפשרי. אפשרי. כן, אתה מתאים. יהיה, יהיה, יהיה מה שתרצה. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. עוד לפני שנולדת, למלך שסבא וסבתא הוכתרת. כולנו התרגשנו סביב הלידה, ובחודש השני להיריון כבר קיבלת מזוודה. עם אופיר, עוד לפני שזחלת, יצאת לבלות, ועם רבי טיילת בעולם כשעקבת אחריה במפות. נסעת לטיולים מענים עם הקצינים, וכמו שהדוסים רגילים, הצטופפת בפרייבט עם עוד 15 בני דודים. חביב על כולם אותך בבית הספר מכנים, וחיוכה הכובש לומש לעולם מהפנים. מאז שלדבר רק התחלת, את הפה לא ממש סתמת. הבנו זאת כבר בגיל 4 כשהובחנת, וציון תואם גיל 6 קיבלת. מאז את דעותיך אתה לא מפסיק להביע, בבית, בכיתה ובכל הזדמנות אתה משמיע. איך שעל הצדק שלך אתה נלחם? טוב, מקווים שעוד תצא עורך דין מדופלם. בלגן זה שמך השני, ולשכוח מפתח זה דבר שגרתי. שיטה ייחודית לסידור הבית פיתחת, הרמת חפצים ברגליים, וכך למקום החזרת. כשאתה מגיע הביתה, מבית הספר, למחשב אתה כמובן נשאב, וכשמבקשים ממך להפסיק, מבחינתך, תמיד התחלת רק עכשיו. עם החברים אתה במרכז העניינים, וחמל אתה פותח כשאתה מארגן את הבילויים. כשצריך, אתה ללימודים מתייחס ברצינות, למרות שבדרך כלל זה בא לך בקלות. אמנם בן יחיד היית, אך עם גילי שעות וימים בילית, אהבות ומריבות חוויתם, אך לאורך כל הדרך אחד את השני ליוויתם. אחרי 8.5 שנים, פתאום חייך משתנים, תפילותיך לבורא עולם התגשמו, אבל לא סתם הן הוכפלו ושולשו. מיכאל, אוריה וגם שירה הבת הגיעו, הבית התמלא בשמחת ילדים שהפתיעו.
אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. מגיל צעיר במקומות רבים היית, ובכל מקום חוויות שונות חווית. זה התחיל בשנה באוהלים, והיום אתה לא מוותר על מלון 5 כוכבים. בשנתיים האחרונות לטייל בעולם התחלת, ואת שאיפותיך להמשך כבר אמרת. דניאל היקר שלנו, עוד משהו קטן מהלב. צדה לדרך מאיתנו קיבלת. מקווים שאת הערכים השונים הפנמת. עכשיו יש בידיך את הכלים הדרושים. כשתצטרך, פתח את התיק גם בהמשך החיים. נכון, לא הכל יהיה קל, עוד צפויים גם משברים. המשך להאמין ותוכל עוד להרקיע על השחקים. אנו מאמינים בך ובטוחים, שתפרוס כנפיים ובעזרת השם תצליח בחיים. אוהבים ותמיד איתך, אבא, אמא וכל המשפחה. השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין. לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן.